הנושא השמיני. נותנים את הבמה לחדשות הקטנות, אבל הגדולות באמת. הנושא השמיני. אוקיי, שוב שלום לכם, אנחנו בנושא השמיני. בתוכנית שהייתה בסמוך ליום השואה, דיברנו על כך שהרבה פעמים כאשר מאזכרים את יום השואה ואת השואה בכלל, זה כהתייחסות ליהדות אירופה בעיקר, למרות שהיו גם קהילות יהודיות רבות בארצות האסלאם. מסתבר שלא מדובר רק על אזכורים בתקשורת, אלא גם בספרי ההיסטוריה. אז אני רוצה להציג את דוקטור מרים גזע ויטל, שאיתנו על הקו. שלום לך. שלום לכם, לכל המאזינים. שלום. בעצם יש לך הרבה מה להגיד על הנושא הזה. כן, תשמע. כל בר דעת רואה את הדברים, רק חלקנו מדברים על כך, אבל באמת אני קטונתי מלהבין איך זה יכול להיות. השנה חגגנו 64 שנות עצמאות. נכון. איך זה שהמפעל הציוני והתרומה והעלייה לארץ ישראל וכל הנלווה לכך מקהילות יהודי ארצות האסלאם, המזרח וצפון אפריקה לא מוצאים ביטוי בספרי הלימוד? את בעצם יושבת ראש המועצה הציבורית לשילוב מורשת יהדות המזרח. נכון. איך הגעת לעסוק בנושא הזה? כמעט כל חיי, או לפחות ב-30 השנים האחרונות, אני עוסקת בתחום הזה מכל מיני פנים. הפן הראשון הוא במשרד החינוך עצמו, כאשר המרכז לשילוב מורשת יהודי המזרח היה בית תפארתו, שהוקם בשנים האחרונות, בשנים האחרונות שנות ה-70 לקראת שנות ה-80, היה מרכז יוצא מכלל שעסק בתחום הזה, ואני הייתי חלק מהעשייה הציבורית הגדולה הזו. כן. המרכז הזה בסי תפארתו היה הכיל או העסיק למעלה מ-70-80 עובדים, שהיום בקושי יש בן אדם אחד. עסקתי בתור מנחה של מורים או בתור מפקחת מחוז על כל מחוז תל אביב בסקטור הממלכתי, בסקטור הממלכתי דתי. את הנושא הזה אני מכירה יפה מאוד. במקביל לפיקוח על בתי ספר, אני גם ריכזתי קורס בבית ספר לחינוך של אוניברסיטת בר אילן שעסק בתחום הזה קרוב ל-15 שנים, ואני עצמי חוקרת במחלקה לספרות עם ישראל של אוניברסיטת בר אילן, ומכל פעם שתרצה מתחום העשייה, מתחום המחקר, מתחום המגע היום, כמעט יומיומי עם ספרי לימוד. דוקטור גזע ויגאל, לימודי ההיסטוריה ומורשת ישראל עדיין מתמקדים בתולדות עם ישראל באירופה, ואילו ההיסטוריה של היהודים מארצות האסלאם זוכה לפרקים מיוחדים כאילו הם איזושהי קבוצה מיוחדת. איך עכשיו היום, כשזה בתקופת הבגרויות של תלמידי התיכון, ויש את הבגרות גם בהיסטוריה, מה בעצם תלמידי התיכון לומדים עכשיו להיסטוריה? כמעט כלום. אנחנו דווקא דיברתי יותר מוקדם הערב עם ראש מחלקה ללימודי היסטוריה במכללת אורות באלקנה, הוא אמר לי שבשנה הקרובה נכנסים שני פרקים מיוחדים שמוגדרים לארצות האסלאם. זה פעם ראשונה שזה לא נכנס בתור נספח, אלא חלק מהספר. אז יש התקדמות בתחום. אתה שומע מה אתה אומר? כן. אתה מדבר על מכללה. אני לא מדברת לא על מכללה ולא על מחלקה. אני מדברת על הדלת הראשית של מדינת ישראל שקוראים לה משרד החינוך, אגף תוכניות לימודים. אם, או נאמר, נעמיד את זה ככה, כל חומר שהוא לא חובה לבגרות, תלמידים לא לומדים כאין זמן. לא שלא רוצים ללמוד, ולא שהמורים לא רוצים ללמד. את כתבת בעצם לשר החינוך גדעון סער לפני כחצי שנה מכתב בנושא הזה, נכון? נכון מאוד. עכשיו, קיבלת תגובה ממנכ"לית משרד החינוך דלית שטראובר, והתגובה לא ממש מצא חן בעינייך. לא שלא מצא חן בעיניי. התגובה היא מקסימה. אבל יותר מאשר היא סותרת את מה שאני אומרת, היא רק מחזקת את מה שאני אומרת. אוקיי, אז בקצרה, מה התגובה הייתה? זאת אומרת, מה תוכן התגובה? אני לא שומעת. מה תוכן התגובה?
תוכן התגובה בקצרה, אם את יכולה רק... בבקשה. הם טוענים שם, הפרק, ככה הם כותבים, מהמשרד נמסר כי, הפרק, הפעילות הציונית בארצות האסלאם, בימי מלחמת העולם השנייה והעליות הגדולות בארצות האסלאם בשנים 48-67, כולל תולדות יהודי ארצות האסלאם, הוא כן בתוכניות הלימודים. אחר כן, אבל איפה? שכחו להגיד, שכחו לכתוב, כנראה נעלם מעיניהם, שזה נמצא בפרקי הבחירה, לא בפרקי החובה. מה שבעצם מפריע לך זה שזה פרק, אלו פרקים מיוחדים של לימודי ההיסטוריה של יהדות האסלאם, בארצות האסלאם. ארצות המזרח יותר נכון, זה אסלאם, מזרח וצפון אפריקה. אז מה שמפריע זה שזה פרקים מיוחדים וזה לא כלול כיחידה אחת יחד עם שאר ההיסטוריה שנלמדה עד כה? מה שמפריע לי ומה שמפריע לכל בר דעת זה א', הפרקים האלה לא נמצאים ביחידות החובה. דבר ראשון. כן. כל מה שלא בחובה, כל מה שלא נמצא בפרקי החובה, כן, המורים, אם הם לא למדו את הדברים האלה באוניברסיטה, ורובם לא למדו, נכון. אז הם כאן לא נכנסים לזה. מה שנשאר זה פרקי החובה. זה דבר אחד. דבר שני, מה זאת אומרת הכנסנו פרק? למי הם עשו טובה? הפרקים האלה נכנסים לא בצורה אינטגרלית, אלא ככה, תקועים באיזשהו מקום, המורה לא יודע אפילו איפה להכניס את זה. כאילו בלי קשר לכלום. בלי קשר לכלום. דוקטור גזע ויגאל, את במכתב שלך לחבר הכנסת אלכס מילר, כתבת שבשנים הראשונות של כל המדינה, מי שכתב את הספרים ועיצבו את דעת הקהל היו בעיקר יוצאי אירופה. את חושבת שנעשה כאן, אנחנו כבר 64 שנה, כמו שציינת, אחרי קרום המדינה, את חושבת שנעשים כאן דברים במזיד או בזדון? אני רוצה להניח שזה לא במזיד. אבל, יחד עם זאת, השאלה היא מעמידה, היא כתובה על הקיר, מעמידה שאלה, סימן שאלה גדול מאוד. כי הנושא ידוע, כבר דובר, ככולם יודעים שספרי הלימוד אינם משלבים את החומרים האלה. נו, מה עושים עם זה? מה הפתרון שאת מציעה בעצם? הפתרון הוא פתרון מאוד פשוט, אך ארוך ומורכב. שהוא? בגדול כן? להכניס את זה ללימודי החובה, את רוצה, לא? אני חושבת, קודם כל, כדי להכניס את זה, את הפרקים האלה ליחידות החובה, יש צורך בהקמת ועדת היגוי. שתישב עליהם מדוחה, ותבדוק את החומרים, ותכניס אותם בצורה אינטגרלית, בתוך המערך הכללי. הווה אומר, כשמדברים על ציונות, לדבר על כל הציונות של כל יהודי העולם. אין לי שום דבר נגד זה שיהודי אירופה הם על נאמר, ביחידות החובה. להפך, זה בסדר גמור. בעצם, אבל אם רוצים להוסיף חומר נוסף, אז צריכים לקצץ מהחומר הקיים כבר, כמו שאמרת, לא להעמיס יתר על המידע, על תלמידי התיכון. או להוסיף שעות? להוסיף שעות זה פתרון, אבל שהוא גם, יש בו חיסרון. זה גם עומס על התלמידים. תראה, אני לא רוצה כעת להיכנס לדקויות, כי אנחנו לא נהיה ברורים. אני רוצה להיות ברורה ולומר, איך שלא יהיה, איך שלא תעמיד את התמונה. במדינת ישראל, כיום חיים כאן למעלה מ-50% יהודי ארצות המזרח, האסלאם וצפון אפריקה. כן. ולא יעלה על הדעת שתוכניות הלימודים משקפות רק את יהודי אירופה. למה את חושבת שזה קורה? זה מעין פרובוקציה של האליטה האשכנזית? אני רוצה לחשוב שלא. אני רוצה לחשוב שבקום המדינה כך זה היה. וישירו את זה ככה. מה את מרגישה בה, אבל בתחושה שלך? את רוצה לחשוב שלא, אבל בתחושה שלך? בתחושה שלי אני אומר לך ש... ככה. התחושה שלי שמי שעוסק בנושאים האלה, ייתכן, שהם לא אנשי דת, מה אני אגיד לך? אולי אנשים יותר טכנוקרטיים. אני רוצה לחשוב כך. אוקיי. תודה רבה לך, דוקטור מרים גזע ויטל, שעבר ראש תחום שילוב מורשת יהודי ארצות המזרח במערכת החינוך במחוז תל אביב, ויושבת ראש המועצה הציבורית לשילוב מורשת יהדות המזרח. תודה לך. שלום, תודה רבה.